באה התורה ואומרת, חבוב, אתה צריך לעבוד על עצמך. אל תנסה לתקן בני אדם אחרים. בוא ננסה לעבוד אישית. מה הייתי? קאוצ'ינג, מאמן אישי. קאוצ'ינג, מאוצ'ינג, היום כל יום ממציאים שם. אני רוצה להיות מאמן אישי של עצמי. באה התורה ואומרת, שופטים ושוטרים תיתן לך. הלו, תתחיל לשפוט את עצמך. תתחיל לבדוק בציציות של עצמך ולראות היכן אתה לוקה בחסר. איפה אתה יכול לתקן? אבל תשימו לב, התורה אמרה שופטים ושוטרים. מה זה שופטים ומה זה שוטרים? אומר רש"י, שופטים, דיינים הפוסקים את הדין. זה הדיין, הוא אומר מה הדין. שוטרים הרודים את העם אחר מצוותם שמכין וכופתין במקל וברצועה עד שיקבל עליו את דין השופט. תראו לעצמכם שהדיין יפסוק דין ואין שוטר. בעל הדין יעמוד לפני הדיין, יגיד לו, שמעתי ולא בא לי לעשות מה שאתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה. יש ערך לדין אם אין שופט שילך ויאכוף את הדין? לא שווה כלום. אם אין מי שיאכוף, אז לדין אין שיניים. אז קח את הדין, זרוק אותו לפח. מה הכוח של הדין? על ידי השוטר. השוטר, על ידי המשפט, מלך במשפט יעמיד ארץ. על ידי שיש משפט, ועל ידי שיש שוטרים, ועל ידי שמערכת ענישה ואכיפה, הלא מגיעים לתוצאות. שופטים ושוטרים תיתן לך בה. התורה אומרת, תדע, השופט לבד זה לא מספיק. הרבה פעמים אנחנו מתפלאים, למה אני לא מגיע לתוצאות? הנה אני לומד ואני לא מצליח. אתה יודע, יש לך שופטים, אח שלי, אולי עצית משפט לעצמך, וכשיש משפט למטה, אין משפט למעלה, יש דין למטה, אין דין למעלה. אבל תדע לך דבר אחד, להגיע לתוצאות גם צריך שוטרים. מה זה אומר? אדם קיבל על עצמו משהו, החליט, למד מוסר, שמע שיעור טוב, בום, החליט משהו. אבל אתם יודעים, רבותיי, שאנחנו בתור בני אדם, בדרך כלל, לצערנו ולבושתנו, לא מחזיקים מעמד במה שאנחנו מבטיחים לעצמנו. אתם יודעים, יש אנשים כבר 30 שנה מבטיחים לעצמם לעשות דיאטה, אבל כל פעם שזה מגיע, הוא אומר, עזוב, רק את הארוחה הזאת אני חייב, זה, אני מת על זה. חכה, אחר כך מגיע עוד משהו שאתה מת עליו, בסוף אתה מת עם השומן שלך. החלטה זו החלטה, שיהיה הכי טעים, החלטתי, זהו. אין. נגעת, נסעת, קוראים לזה החבר'ה. אתה יודע מה זה? נגיעה? זהו. אני צריך לדעת שלמערכת המשפט צריך להיות אכיפה. מהי האכיפה? האדם קיבל על עצמו לעשות פעולה מסוימת בעבודת השם, לקום בבוקר לתפילה בזמן, להתפלל 3 תפילות ביום, להניח תפילין יום יום. והרבה פעמים אתה מפקשש. אתמול פגשתי מישהו בחתונה, אז אמרו לו, אח שלי, תניח תפילין, זה לטובתך, תניח תפילין. אם היית מקבל קמיה מאיזה צדיק, היית מראה את זה לכולם ומתגאה, שם הבבא סאלי. אח שלי, זה מהקדוש ברוך הוא, זה מהבורא, לא מבבא סאלי, לא מרבי יעקב אבו חצירא, גם לא ממשה רבנו, זה מהבורא התברך. הוא אמר, שים את זה עליך ואני שומר עליך, טיפש, תניח. אז מה הוא אמר לי? כן, אני מניח, אבל אתה יודע, לא תמיד, לפעמים מתפקשש. מה זה מתפקשש? ואת עובר על זה בשתיקה? חברים, אדם צריך לתת לעצמו גם שוטרים, עונש. אתה רוצה להצליח? עונש. יום אחד שלא הנחת תפילין, 50 שקל צדקה. תאמין לי, אח שלי, אחרי 4 פעמים תראה כמה זה עולה לך, אתה תניח גם רבנו תם. עליי. למה? בוא נע, 200 שקל, בוא נע, נהיה לי חור בכיס. תשלם, אתה תגיע לתוצאות. עונש מרתיע. תרצה, לא תרצה, העונש מרתיע. יום אחד, היה פה בחור. בא אליי, הרב, אני צריך לדבר איתך. נו, כן. היי הרב, אני אתבייש להגיד לך, אבל אני לא יודע מה לעשות. אני בא לשיעורים שלך ואני מתחזק, אבל אני מבין שאני לא בסדר, ואני לא יודע מה לעשות עם עצמי. אני פשוט מאמר כפייתי. אני לא יודע איך לצאת מזה, הרב, אני שומע שיעורים, אני נמנע יום, יומיים, בום, נופל. אמרתי לו, תקשיב טוב. שופטים בלי שוטרים לא שווה כלום. אמר לי, איזה שוטרים? הרב, מה אתה רוצה לעצור אותי יותר? לא, תקשיב טוב. אתה צריך שוטרים. אמר לי, איזה שוטרים? אתה רוצה להביא לי את הפעלולות? אמרתי לו, איזה פעלולות? תקשיב טוב, לא פעלולות ולא פרונקל. שוטר, אתה השוטר. אני שוטר, חס ושלום. לא, אתה לא שוטר, אתה... אני שונא אותה, אני אומר, לא, אתה תהיה שוטר של עצמך. מה הכוונה? אמרתי לו, מהיום, כל פעם שאתה הולך לשם, אתה נותן לי 300 שקל לישיבה. אמרתי לו, אני אהיה מבסוט ואתה לא תהיה מבסוט. מה, זה הרבה כסף. אמרתי לו, מצוין, זה אחלה הרתעה. בן אדם הזה הולך יום-יום. שבוע הבא אני אומר לו, מה? הרב, קח 300 שקל, זה הרבה כסף. שבוע אחרי זה, אמרתי לו, איפה 300? מול השבוע לא הלכתי. אבל, שבוע אחרי זה, הרב, קח 300. אמרתי לו, תראה, אני צריך להתפלל שלא תביא לי 300. עבר תקופה, הבחור הזה הפסיק ללכת טוטלית, הוא כל הזמן היה בעד, אמר לי, הרב, הצלת לי את החיים. לא שלחתי אותו לגמילה. תעניש את עצמך. תהיה אתה הגומל לחייבים טובות.
אולי תהיה בן אדם. תתחיל להניש את עצמך, אתה תראה שזה עובד. בעלה, נפלתי בסיגריה בשבת. סיגריה בשבת זה 1,000 שקל. סיגריה בשבת זה 1,000 שקל. כן. אני מתערב איתך שאם אתה מצלם על סיגריה 1,000 שקל, ישרוף לך הפה. אני מבטיח לך. מה שהיה צריך לשרוף לך מעבירה. הרבה יותר גרוע. אבל 1,000 שקל ישרוף לך, אני מבטיח לך. אני מבטיח לך שאתה תפסיק לעשן גם ביום חול. רק אתה תזכר ב-1,000 שקל, תקבל נחס מהסיגריה. אני אומר, רבותיי, אם אני אתחיל לעבוד על עצמי, ואני אתחיל להבין שיש לזה מחיר, אז זה יראה אחרת. אני, הרב, נופל בסרטים, אני נופל בפייסבוק, אני נופל בוואטסאפ, אני נופל בגנה. תקשיב טוב, כל כניסה כזאת תעלה לך 500 שקל, אני רוצה לראות מה יקרה אחר כך. עם נדר. לא, לא, אין, לא עם משחקים, עם נדר. נשבעתי מניין שהיא נשבעים לקיים את המצוות, שנאמר נשבעתי והקיים על לשמור משפטי צדקך. אבל בי ששתם נשבע אסור, פה מותר. כן, אח שלי. זה יעלה לך כסף, תאמין לי, אתה תהיה טטלה. אין מה לעשות, חברים. כדי לעמוד במשימות, לעמוד במטלות, צריך משטר ברזל. ומשטר ברזל מסוגל לדקק כל פרצה.